ומאז ירושלים היא בלב ובנפש שלי. אתם ידעתם שממשלת הליכוד אוסרת על כניסת יהודים ל8 שכונות בירושלים? ביבי לא יחלק את ירושלים, ביבי כבר חילק את ירושלים. ביבי הוא סכנה לכל יהודי שרוצה בעתיד שלו לבוא לבקר מקום של המערב. נכון. ואני אומר לכם פה, תאתגרו אותי, ואני מבקש, אני מתחנן שכבר ביבי נתניהו יתבע אותי על תביעת דיבה, על לשון הרע, אבל הבן אדם הזה יודע את האמת, שלנו יש תוכניות בנייה בשמעון הצדיק, 100 מטר מכביש מספר 1 של ירושלים, 150 מטר בתחנת הרכבת הקלה, 2 תוכניות, 4151, 41029, ביבי נתניהו לא נותן לנו לבנות, ושכן שלנו, ערבי, אבו עדל ג'ולני או אלי הסחורי, הם כבר בנו, כי ביבי נותן ליהודים, נותן לערבים את מה שהיהודים יכולים לחלום עליו. עוד דבר, הערבים בנו בתקופת ביבי נתניהו 2,400 יחידות דיור. ביבי הרס לא יותר מ100 יחידות דיור, 2,400 לא חוקי, 100 הוא הרס. אולמרט הרס בשנה 86. ביבי, זה לא סוד, הוא איש חלש, חסר עמוד שדרה, והוא כל הזמן משתמש בתקשורת כדי לשדר מסרים ימניים. כולנו שמענו שהוא הולך לבנות באי אחד. עוד דקה. כולנו שמענו באי אחד, נכון? כולנו שמענו, שנייה, כולנו שמענו שביבי אומר שילכו לבנות באי אחד. אני ביום שהוא הודיע על זה הייתי היחיד, לא יש עתיד ולא בית יהודי, אף אחד לא בא ואמר שזה ספין. תיכנסו, תפתחו היום עיתון מעריב, תראו את הספין, ערוץ ראשון, ביבי חזר בו. הוא לא יבנה באי אחד, כמו שהוא לא נתן לבנות בשום מקום במזרח ירושלים. לסיום, אנחנו לא מפלגה סקטוריאלית, ראש המפלגה החילונית, בתוך העשירייה הראשונה יש לנו 3 חילונים, רוסים, עולים חדשים, אנחנו לא סקטוריאליים, אני מסכים מאוד, אסור שתהיה מפלגה סקטוריאלית כמו הבית היהודי, אנחנו צריכים להתאמן בתוך מפלגה לא סקטוריאלית, אבל מפלגה ימנית, והשלטון כרגע במפלגת הליכוד ומפלגת שמאל. תודה. תודה רבה.